אני עושה כאן בכלל? ההרפתקאות האמיתיות נמצאות בבית, בחיפה. שם יש מלחמה. האויב הנאצי מתקרב לשערי הארץ, ככה אומרים כל יום בחדשות. לאמא שלי זה ממש נמאס. אז היא החליטה לשלוח אותי לדודה ראיה בקיבוץ. בזמן האחרון, יש שמועות שמסתתרים בסביבה מרגלים גרמנים. מישהו פרס את הבית הנטוש! קדימה סיסמתנו פאחד שמונה בעקבות אחד! שלום! מי זה הילדים החמודים האלה שבאו לבקר אותי באמצע הלילה? בואו, בואו, חמודים, בואו! יש לנו מקום מסתור! אאו! שאף אחד לא מכיר! באמת? אז תספרי לי איפה, כדי שגם אני אוכל להסתתר! בטח! תסלחו לי, המקרר שלי מקולקל כבר שבוע, איזה רעש מרגיז! המטוס של האויב נפל בקיבוץ שלנו! יש בסביבה מרגל. הוא מסתובב בינינו ואנחנו עוזרים. זה רופא החיות הנודע משוויצריה. ברג? בדיוק. דוקטור ברג הוא בסך הכל רופא חיות מקסים. מי אוהב את דוקטור ברג? אנחנו! לילה לילה. דוקטור ברג מחכן לצנחן או צנחנים. ראיתי אותו משדר במורס דרך המקרר המקולקל. אנחנו צריכים לתפוס את ברג! ושוב יצאנו לדרך. שתיים. שלוש. ארבע. קדימה, חמיש. וקרב קצר. שבע. שמונה. עוד תשמעו על האדמה הזאת צעדים של חיילים. גיבורים גרמנים. מה? גילינו את הפרצוף האמיתי שלך. אנחנו ביחד יותר חזקים מברג! פרצוף כבר אל הרימנה. זכנו חרש על ארבע, קדימה סיסמתנו פאחד שמונה בעקבות אחד. נגד! שוברים!